היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום אני רוצה לדבר איתכן על אתגר קטן שאני עושה לעצמי, הוא לא קטן בכלל למעשה, למה אני ממזערת את הרגשות של עצמי? זה אתגר מאוד גדול שאני הולכת לעשות במשך שנה, אז בעצם החל מה-1 בינואר 2019, שזה אגב 10 ימים לפני היום הולדת שלי, אז אני כאילו פאקינג גיבורה, עד ה-1 בינואר 2020, שזה טכנית העתיד, אוקיי? 2020. אז עד, למעשה עד ה-31 בדצמבר 2019, אני לא הולכת לקנות איפור בכלל. לא איפור, לא טיפוח, לא בגדים, ולא שום דבר לבית. בואו נתחיל עם למה. למה? זה כי אני עוד מעט בת 31 ואין לי חסכונות. אני מרגישה שאני לא יודעת להתנהל כלכלית, אני לא יודעת איך לחסוך, אני פשוט קונה את מה שאני רוצה, אם יש לי כסף, אם אין לי כסף אז אולי אני לא אקנה את זה, או שאני אחסוך לזה טיפה, או שאני לא אקנה דברים אחרים ואז כן אקנה את זה, אבל בפועל הכסף יוצא. ויש לי הרבה דברים שאני מאוד אוהבת שקניתי בכסף, אני לא חושבת שלא צריך לבזבז בכלל, אבל אני מרגישה שזה ממלא איזשהו חלל שאני... זה מין אסקפיזם כזה, כאילו לקניות הרבה פעמים קוראים באנגלית retail therapy, שזה בעצם תרפיה בשופינג, אוקיי? בקניות, וזה מאוד מאוד מדויק, כי כשאני כל הזמן מחפשת את הריגוש הזה של להתחדש, אז אני לא באמת נהנית ממה שיש לי, כלומר, אני אולי כן, אבל זה תמיד הדברים החדשים באים על חשבון הדברים שכבר יש לי. יש לי פה מוצרים לשימוש יומיומי שהולכים להספיק לי שנים, לדעתי. אני עכשיו נפטרתי ממלא אדמים שפשוט היו ישנים ודרשו שאני אפטר מהם. אני ציימתי סרטון אוסף איפור, אז אני אעלה אותו אחרי הסרטון הנוכחי שאני עושה. בכל אופן יש לי כמויות לא סבירות של איפור. ואני רק בן אדם אחד עם פרצוף אחד, אז אני חושבת שגם אם שנה אני לא אקנה איפור, אני, יהיה לי במה להשתמש. דבר נוסף זה שאני רוצה ליצור לעצמי תחושה של שפע גם בלי כל הזמן להכניס דברים חדשים לבית. כאילו זה בלתי פוסק. ואין לי כל כך את הסיפוק הזה שבלסיים משהו שקניתי, להרגיש שנהניתי ממנו, להרגיש שמציתי אותו לפני שהוא מתקלקל ולפני שהוא פג תוקף ולפני שאני כבר ממצא אותו בראש שלי. זאת אומרת, ממש לסיים מוצר. ואז להמשיך לדבר הבא. אני חושבת שאני אלמד מלא דברים על עצמי ועל הרגלי הצריכה שלי ועל הצורה שבה אני בוחנת דברים, חפצים ואת הכסף שלי. אני חושבת שאני אוכל להשתמש בכסף שלי יותר בחוכמה ואולי אני ארגיש שפע בתחום הזה, כי כסף זה משהו שאני מרגישה שאף פעם אין לי. תמיד כשאני קונה זה על חשבון משהו אחר. תמיד כשאני קונה איזשהו פרי טיפור מסוים, אז לפעמים אני אומרת את זה, די, זה הכסף שלי, אני הרווחתי אותו וזה נכון, זה הכל נכון. ואם אתם ככה וזה עושה לכם טוב, זה הכל נכון. אבל בסוף החודש או בחודש הבא, הדברים האלה שקניתי, הם עשו לי טוב רגעית, אבל זה שאין לי כסף בחשבון, זה מעיק עליי. אז יש לי פה כמה כזה חוקים קטנים שאני הולכת לעשות לעצמי. אז הנה איך זה הולך לעבוד. שום דבר שהוא לא הכרחי לחיים שלי, אני לא הולכת לקנות. עכשיו ברור שבגדים זה הכרחי לי, ותכלס לי גם איפור זה הכרחי, אבל יש לי, אוקיי? הכוונה היא לא לחיות כמו נזירה בלי כלום, אלא יותר להשתמש במה שיש. אז מתי אני כן הולכת לקנות דברים? אם באמת יש לי קטגוריה מסוימת, אם זה קרם הגנה, אם זה טונר, אם זה כל דבר בטיפוח, באיפור וכן הלאה, יש קטגוריה מסוימת שאני השתמשתי ונגמרו לי כל הדברים בקטגוריה הזאת, אז אני יכולה ללכת ולקנות אחד. זה לא שנגמר לי הקונסילר של קולורפופ, אז אני אקנה קונסילר של קולורפופ. כשיגמרו לי כל הקונסילרים שלי, אני אוכל לקנות קונסילר. לדעתי זה לא יקרה בשנה הקרובה, אבל זה עלול לקרות, ואז אני אקנה, וזה כנראה יהיה קונסילר של קולורפופ שעולה 20 שקלים, שזה בסדר. אם אני ארצה לקנות את הקונסילר של קט וונדי שעולה 100 שקלים, זה גם בסדר, אבל זה רק הולך להיות אחרי שיגמרו לי כל המוצרים מאותה קטגוריה. לגבי דברים בבית, אם אני צריכה משהו שיתקלקל או משהו כזה, אז אני כן אחליף אותו. אם הקומקום שלי עכשיו הולך להישבר, אז אני לא הולכת לחמם מים בסיר, במקום קומקום, כי אסור לי לקנות. אז אני בעצם קונה תחליפים לדברים ש...
יש לי והם אולי יהיו כבר לא רלוונטיים, בדומה לאיפור. כנ"ל טיפוח, אני לא הולכת לקנות שום דבר באותה קטגוריה. יש לי למשל קטגוריה של ויטמין C, שכרגע יש לי שני מוצרים, אחד אני אוהבת יותר ואחד אני אוהבת פחות, ואני הולכת לשלב את שניהם ולנסות להשתמש בשניהם ולנצל אותם, כי שניהם עובדים, פשוט אחד אני קצת יותר מתחברת אליו, אבל אין שום סיבה שאני אבטר על מוצר שרכשתי, רק בגלל שלא הייתי צרכנית מספיק חכמה, אבל הוא עדיין עובד לי טוב. יש מוצרים שהם לא עושים לי טוב, יש לי קרם הגנה ששורף לי בעיניים בטירוף כל פעם שאני מסירה אותו בערב, אז אני לא הולכת להמשיך להשתמש בו. המטרה היא לא לסבול וגם לא לסכן את הבריאות. אז אם יש משהו שאני צריכה בפן בריאותי, אני אקנה. אם עכשיו עולה לי המספר במשקפיים, אני אקנה משקפיים חדשים. סבבה? אני לא אסכן את עצמי. וההסתייגות האחרונה היא אישית, והיא שאם אני אטוס לחול בשנה הקרובה, שזה אולי כן איזשהו תכנון שיש לי, אז אני אציב לי תקציב מאוד מאוד ספציפי, ואני אקנה, כי זה, יש איזשהו משהו חווייתי. זה כנראה יהיה יותר איזשהו ביגוד או משהו כזה, ששם כפילויות זה משהו שהוא קצת יותר סביר בעיניי. זה יצטרך להיות מאוד מאוד ספציפי כדי שאני אסכים לקנות, ומבחינתי זה לא יהיה שבירה של החוקיות הזאת, אבל אני גם לא הולכת להשתגע ולהוציא אלפי שקלים על כל המוצרים שלא קניתי כל השנה הזאת. אם אני אקבל גיפט קארד, אני לא הולכת להוציא אותו על איפור. זאת אומרת, גם אם זה מתנה ואני יכולה לחסוך אותה, או להשתמש בה כדי לקנות אוכל וכל מיני דברים משעממים שאנשים צריכים להוציא עליהם כסף, אז אני אשמור את הכסף הזה בשביל זה. אני לא אוציא אותו על איפור או על בגדים. יש לי כל כך הרבה בגדים. ההסתייגות היחידה לגבי זה היא שאני עכשיו בתהליך של ירידה במשקל, אני לא יודעת כל כך איך זה הלך, אני מרגישה שלפעמים אני נכנסת לתהליכים האלה, ואז אני אומרת, "פאק איט, אני אוהבת את עצמי איך שאני זיבי." אבל אני כרגע כן באיזושהי דיאטה, וגם אם התוכנית היא לא בהכרח לרדת עשרות על עשרות של קילוגרמים במשקל, יכול להיות שאני אמצא את עצמי במצב שכל הג'ינסים שלי, למשל, גדולים עליי. הלוואי אמן, במקרה הזה אני אולי אקנה ג'ינס, אבל עד שזה יגיע אני לא הולכת לקנות שום דבר. אם אני ממש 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 ארצה משהו, אני לא אקנה אותו. וזו המטרה של האתגר. אני הולכת להחמיר עם עצמי, אני לא רוצה למצוא איזשהו משהו ואז למצוא תירוץ למה אני רוצה לקנות אותו. אני רוצה לחלוטין לשנות לעצמי את התפיסה, את הגישה שלי לקניות, את הגישה שלי לחפצים. אני לא רוצה לשוטט באלי אקספרס ולהזמין דברים שהנה אני משתמשת בהם ואוי זה חמוד וזה אחלה שאני פשוט לא באמת צריכה. ויש לי את היתרון גם שאני יודעת לתפור. אז אני הולכת לתפור לעצמי בגדים במהלך השנה הזאת, או מה שאני ארצה, קריות, לא משנה מה. אבל גם זה יהיה מהבדים שיש לי. אני לא הולכת לקנות עוד בדים, כי יש לי מלא בדים. אז אני יכולה להגיד לכם שעכשיו, כזה בשבוע האחרון של השנה, אני עשיתי קצת מין קניות פאניקה. כאילו, אני לא בן אדם מושלם, אבל אני כן מתחייבת שבשנה הזאת אני הולכת לעמוד בכללים שאני הצבתי לעצמי עכשיו. אני רוצה לגלות את האוסף שלי מחדש, את אוסף האיפור, את הבגדים, אני רוצה למצוא שילובים חדשים, אז אני מקווה שתתמכו בי פה, אפילו שיהיו פה פחות סקירות ודברים כאלה, לא שאני איזה ערוץ סקירות מטורף, ואני כרגע לא מקבלת יחץ מאף חברה, אבל אם במהלך השנה הזאת אני יפנו אליי לגבי יחץ, וזה לא כסף שאני צריכה להוציא, אז יכול להיות שזה דברים שכן ייכנסו, למרות שלא יודעת, אני כאילו יוטיוברית כל כך קטנה, שאני לא חושבת שזה הולך להיות רלוונטי בכלל בשנה הזאת. אני חושבת שהנוף של היוטיוב הישראלי והעולמי, אבל הישראלי במיוחד, צריך איזשהו שינוי קטן, ממקום של הרבה קניות וקניות והתחדשויות והתחדשויות, ואתן חייבות את זה, ואני אובססיבית לזה, ואז שבוע אחרי זה זה משהו אחר, למקום של קצת שפיות וקצת לחפש את ההנאה ומה שכבר יש. אז זה האתגר שלי. חוץ מהסרטון הזה, אני הולכת עכשיו לפרסם עוד כמה ימים את סרטון אוסף האיפור העדכני שלי, כולל כמה דברים שנפטרתי מהם. ואני הולכת אחרי זה לפרסם את הסרטון של ההול האחרון שלי לשנת 2018, שזה מקולורפופ ומבי. ולאחר מכן אני לא חושבת שאני אקנה עוד כלום עד 2020. אני מקווה לפחות שתצטרפו אליי או שתישארו איתי במסע הזה, ואם אתן מזדהות עם משהו שאמרתי או ממש מתנגדות למשהו שאמרתי, אז תשאירו לי תגובה. חשוב לי שתבינו שאני לא נגד קניות, אני לא נגד התחדשויות, ואם יש לך כסף ואת רוצה משהו ואת הולכת לקנות אותו, אני פה, אני תומכת, אני המעודדת של כולכן. זה משהו מאוד אישי
ואם אתן מרגישות כמוני, אז אני מזמינה אתכן להצטרף אליי, גם אם זה לא יהיה שנה, גם אם זה יהיה חודש, או שלושה חודשים, או שישה חודשים. אני כמובן אמשיך להתקן. יש לי איזשהו רעיון בראש על איך אני הולכת לעשות את העדכונים האלה, אז אני אמשיך להתקן אתכן בכל התהליכים שקורים, ובאוסף איפור שלי, איך שהוא משתנה לאורך השנה הזאת, בתקווה שאני באמת אסיים מוצרים. אז תאחלו לי הצלחה. תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.